רבי שמעון הווה שכיח יום אחד גבי פתחה דלוד. ורבי חייא בהדה, פגע באחד ינוקה, אמר רבי שמעון ודאי דקודשא בריך הוא אתראה, בעל מחשת ליומין זעירין גלגולה רבה למלכי הרעה אלין באלין, ודאי בעוד ינון מקטרגין אלין על אלין, ישראל יחון גור רווחה. רבי שמעון היה מצוי יום אחד ליד הפתח של לוד, ורבי חייא עמו, פגש בו תינוק אחד. אמר רבי שמעון ודאי שהקדוש ברוך הוא מתרצה בעולם עכשיו לימים מעטים, גלגול גדול למלכי הארץ אלה באלה, ודאי שבעוד שהם מצקים אלה לאלה ישראל יהיו בתוך רווחה. אמר ההוא ינוקה, והא ביומה דה שערי התערותה דה, דהא באה יומה דמין סגין ושדין בעלמא. אמר לרבי חייא מנה להא ינוקה, אמר רבי שמעון נזיני נבואה נפיק בפום ינוקן, ומתנבא יתיר מחד נביאה. אמר אותו תינוק, והרי ביום זה התחילה התעוררות זו, שהרי ביום זה דמים רבים נשפכים בעולם. אמר לו רבי חייא, מניין לו לזה התינוק? אמר רבי שמעון, לפעמים נבואה נופלת בפי התינוקות ומתנבאים יותר מאחד הנביאים. אמר ההוא ינוקה, וכי תבעה יהיו בינוקי למהווה לו נבואה, והעקירה שלי מיהו, מנהלן דכתיב וכל בנייך לימודי אדוני, ינון ודאי לימודי השם, ונבואה מנהו נפקא, מה דלת אחי לכל עלמא, אלא לישראל בלכודוי, דכתיב באו וכל בנייך לימודי השם, ובגין כך מנהו נפקא נבואה. עתה רבי שמעון ונשקה, אמר מיומי לה שמע נדע בר השתא. אמר אותו תינוק, וכי תמיה היא שתהיה לתינוקות נבואה? והרי הוא פסוק שלם, מנין לנו שכתוב וכל בנייך לימודי השם, הם ודאי לימודי השם ונבואה יוצאת מהם, מה שאין כן לכל העולם אלא לישראל לבדם, שכתוב בהם וכל בנייך לימודי השם, ומשום כך יוצאת מהם נבואה. בא רבי שמעון ונשקו, אמר מימי לא שמעתי את זה רק עכשיו. דה פיקודה דקודשא בריך הוא למשה, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים, וכתיב שרפים עומדים ממעלו 6 כנפיים וכו'. ובדד דמשכנה בינון קרשים, כי גוונה דינון שרפים אלין עומדים ואלין עומדים. זו מצוות הקדוש ברוך הוא למשה, ועשית את הקרשים למשכן, עצי שיטים עומדים וכתוב ושרפים עומדים ממעלו 6 כנפיים, מעשה המשכן באותם קרשים כמו אותם השרפים, אלה עומדים ואלה עומדים. ביטמה והכל חיילי שמיה אינון עומדים כולהו כמד העת אמר, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה, וכתיב וכל צבא השמיים עומדים עליו, דהכולו משריין אילאין לתלו כפיצין, וכולו קיימי בקימה, אלא ודאי כולו קיימין, ולזמנין אלין יקרון שרפים, ולזמנין סלקין בשמה אחרה, אבל אלין כולו בחד שמה קיימי. ואם תאמר, והרי כל חילות השמיים כולם עומדים, כמו שנאמר, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה, וכתוב וכל צבא השמיים עומדים עליו, שהרי כל המחנות העליונים אין להם כרעיים, וכולם עומדים בקימה, אלא ודאי כולם עומדים, ולפעמים אלה נקראים שרפים, ולפעמים עולים בשם אחר, אבל אלה כולם עומדים בשם אחד. והי קרא או כמוה, כתיב מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר. יתמר, מה בין מזמור לדוד ובין לדוד מזמור? ואך השכינתה קדמה ועתיה ושרעת עליהם בקדמיתה. השם רואי, וכי עם השכינתה קדמה אחר, והדוד יצטרך להקדמה, יהיו בקדמיתה. הואילו בהם מזונה מעם קודשא בריך הוא. ופסוק זה פרשו. כתוב מזמור לדוד, אדוני רואי לא יחסר. הרי נתבהר מה בין מזמור לדוד ובין לדוד מזמור, וכאן שכינה קדמה ובאה ושרתה עליו בראשונה. השם רואי, וכי למה שכינה קדמה לכאן, והרי דוד צריך להקדים בראשונה, הואיל הוא מבקש מזונו מעם הקדוש ברוך הוא, אלא ודאי שכינתה קדמה ועתיה ושרעת עלה, והתארת לשבחה למלכה שבחדה, ולמבאי מזוני מקרמה מלכה. דעה אחי יצטרך על מילה דמזונה דבעיה עיר ורעותה דילה. לכל בני אלמה יבעון מזוני, בגין דאחד קודשא בריך הוא באה לנחתה מזונה לאלמה, היא נטלה בקדמיתה, ועלה נחתה מזונה לאלמין כולהו, ובגין כך היא הקדימת למילה דם דמזוני, ושרעת עלי דדוד, השם רואי, השם ראיה דילי, כי היא ראיה דמדבר הענה דילה, באתר דדשאין ועשבין, דילה מחצר בכל מדעם, ובאחי קודשא בריך הוא יהיו ראיה דילי. למזן לי בכל מה דענה אצטריך.
דבר אחר, השם רואי תנינן, דקשין מזונותיו דברנש כמה קודשה בריחו, כקריאת ים סוף, אחת תרין גבנין אינון ותרוויו באורח קשות. אלא ודאי שכינה קדמה ובאה בשרתה עליו והעירה אותו לשבח למלך את השבח הזה ולבקש מזונות מלפני המלך, שהרי כך צריך על דבר של מזון שהיא רוצה והרצון שלה, שכל בני העולם יבקשו מזונות, משום שכאשר הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד מזונות לעולם, היא נוטלת בראשונה ועליה יורדים מזונות לכל העולמות. משום כך היא הקדימה לדבר זה של מזונות, ושרתה על דוד, השם רואי, השם הרואה שלי, כרואה הזה שמנהיג צונו במקום של דשאים ועשבים שלא חסרו דבר. אף כך הקדוש ברוך הוא הרואה שלי לזון אותי בכל מה שאני צריך. דבר אחר, השם רואי, שנינו שקשים מזונות של אדם לפני הקדוש ברוך הוא, כמו קריאת ים סוף, כאן הם שני גוונים ושניהם בדרך אמת. אחד, בגין דקודשה בריחו כל עובדוי בדינה עוקשות, ועל דינה עוקשות התקיים כל אלמה, ובכל יומה ויומה, ובכל זמנה וזמנה, דן כל אלמה בדינה לצדיקי ולרשעי וכל בני אלמה. כמד הייתה אומר כי צדיק אדוני צדקות אהב, ואחד יהוא דן בני נשה, וחמה בני נשה כמה חייבים, וכמה חטאים כמה, כדין קשה בעינוי למהבלון מזונה בכל זמנה, בגין דאית למזן חייביה ולינון דחטאן. אחד, בשביל שכל מעשיו של הקדוש ברוך הוא בדין ואמת, ועל הדין והאמת מתקיים כל העולם, ובכל יום ויום בכל זמן וזמן דן את כל העולם בדין, את הצדיקים ואת הרשעים ואת כל בני העולם, כמו שנאמר כי צדיק השם צדקות אהב, וכשהוא דן בני אדם ורואה בני אדם כמה רשעים וכמה חטאים לפניו, אז קשה בעיניו לתת להם מזון בכל זמן, כי יש לו לזון את הרשעים ואת אותם שחוטאים. ויהיו עביד אמהון לגו משורת הדין, וזן ומפרנס לון כפום חסד הילאה, להתמשך והתנגיד על כל בני עלמא, ויהיו זן ומפרנס לכולה, לצדיקי ולחסידי ולרשעי, ולכל אינו בני עלמא, ולכל חיוון ובעירי חקלה, ואופי שמיה, מקרני רעמים עד בצי כלמה. ולה ישתער בעלמא, דיהו לה זן ומפרנס לכולה, אף על גב דקשה כמה לפום עובדין דבני עלמא כקריאת ים סוף. והוא עושה עמהם לפנים משורת הדין, וזן ומפרנס כפי החסד העליון שנמשך ונשפע על כל בני העולם. ובו הוא זן ומפרנס את הכל, את הצדיקים ואת החסידים ואת הרשעים, ואת כל אותם בני העולם, ואת כל החיות ובהמות השדה והעופות ועופות השמיים, מקרני רעמים ועד בצי קינים, ולא נשאר בעולם מי שאינו זן ומפרנס את הכל, אף על גב שקשה לפניו, לפי מעשה בני העולם כקריאת ים סוף. וכי קריאת ים סוף קשה כמה והכתיב גוער בים ויבשהו, הקורא למה הים וישפכם על פני הארץ, כיוון דסליק ראותה כמה, כולה כמה כעין הוא חשב, ואת אמר דקריאת ים סוף קשה כמה, וכי קריאת ים סוף קשה לפניו, והרי כתוב גוער בים ויבשהו, הקורא למי הים וישפכם על פני הארץ, והרי כיוון שעלה רצון לפניו, הכל לפניו כעין הוא חשוב, ואתה אמרת שקריאת ים סוף קשה לפניו, אלא בזמנת ישראל יעברו לגבי ימה, ובאה קודשה ברוך הוא למקרנון ימה דסוף, אתה רהב האוממנה דעל מצרים, ובאה דינה מקמה קודשה ברוך הוא, אמר קמה, מראה דעלמה, אמה יעד באלה מבט דינה על מצרים, או למקרא ימה לישראל, כולו חייבין כמך, וכל אורחך בדינה עוקשות, אלין פלחי כוכבים ומזלות, ואלין פלחי כוכבים ומזלות, אלין בגילוי עריות, ואילן בגילוי עריות, אלין אושדי דמין, ואלין אושדי דמין. אלא בזמן שישראל עברו לים, ורצה הקדוש ברוך הוא לקרוא להם את ים סוף, בא רהב, אותו ממונה על מצרים, וביקש דין מלפני הקדוש ברוך הוא, אמר לפניו, ריבון העולם, למה אתה רוצה לעשות דין על מצרים ולקרוא את הים לישראל? הרי כולם רשעים לפניך, וכל דרכך בדין ואמת, אלו עובדי כוכבים ומזלות, ואלו עובדי כוכבים ומזלות, אלו בגילוי עריות, ואלו בגילוי עריות, אלו שופכי דמים, ואלו שופכי דמים, באי שאתה הווה קשה כמה, למעבר על אורח דינה, והישראל הבו נטלה על ימה, הכתיב ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וייסעו,
ואהבה קשה כמה למעבר על דינה, ולמקרא לא ניאמה דסוף, ואלמלא דהשגח קודשה ברכו בזכות אברהם, דאקדים בצפרה למעבד פיקודה דמראה, וראותה דילה, כדכתיב, וישכם אברהם בבוקר, כולהו את אבידו בימה, בגדבחול האול אליה, בדינה הווה קודשה ברכו, על יהודי ישראל. באותה שעה היה קשה לפניו לעבור על דרך הדין. ברי ישראל היו נוסעים על הים, שכתוב ויאמר אדוני אל משה, בא תצעק אליי, דבר אל בני ישראל וייסעו, והיה קשה לפניו לעבור על הדין ולקרוא להם את ים סוף, ואלמלא שהשגיח הקדוש ברוך הוא בזכות אברהם שהקדים בבוקר לעשות מצוות ריבונו ורצונו, ככתוב וישכם אברהם בבוקר, כולם היו עובדים בים, משום שבכל אותו הלילה היה הקדוש ברוך הוא בדין על ישראל. נתנינן, מה דכתיב, ולא קרב זה אל זה כל הלילה, מלמד דעת ומלאכי אל לשבחה באול אליה כמה קודשה ברכו אמר לון, וכי עובדי ידי טבעין בימה, ואתון לשבחן כמי, מיד ולה קרב זה אל זה כל הלילה. מה כתיב, ויהי באשמורת הבוקר השגח קודשה ברכו בזכותה אברהם, להקדים בצפרה למעבד רעותי דמראה, כדכתיב וישכם אברהם בבוקר, כדין ההדר ימה וערקו מים כמה יהודי ישראל. ששנינו מה שכתוב ולא קרב זה אל זה כל הלילה, מלמד שבאו מלאכים עליונים לשבח באותו לילה לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר להם, וכי מעשה ידי טובעים בים ואתם משבחים לפניי, מיד ולא קרב זה אל זה כל הלילה. מה כתוב, ויהי באשמורת הבוקר, השגיח הקדוש ברוך הוא בזכות אברהם שהקדים בבוקר לעשות רצון ריבונו, ככתוב וישכם אברהם בבוקר, אז חזר הים וברחו המים מלפני ישראל. דכתיב וישב הים לפנות בוקר לאתנו, ותנינן לאתנו, לתנאו, לאו תנאי דהתנא ימי קודשה בריחו כדברה עלמא. לאתנו, כתיב הכה לאתנו, וכתיבתה משכיל לאיתן האזרחי, ועלדה לפנות בוקר באו זמנה דאקדים אברהם למעבד רעותה דמראה, כדין התקרא ימה, ועלדה קשה אהבה כמה קריאת ים סוף, שכתוב וישוב הים לפנות בוקר לאתנו, ושנינו לאתנו לתנאו, לאותו תנאי שהתנה עמו הקדוש ברוך הוא כשברא את העולם. לאתנו כתוב כאן לאתנו, וכתוב שם משכיל לאיתן האזרחי, ועל זה לפנות בוקר באותו זמן שהקדים אברהם לעשות רצון ריבונו, אז נקרא הים, ולכן קשה היה לפניו קריאת ים סוף. כגוונה דה, קשים זיווגין כמה קודשה ברכו כקריאת ים סוף. מה קריאת ים סוף? כתיב לאלין בהי סתרה, ומקיים לאלין בהי סתרה, הופכה בזיווגין, כתיב מוציא אסירים בקושרות, ותנינן בכי ושירות. מית היי, ויהיב איתתה להי, ולזמנין לחייבה, מזדמנה לאיתתה מעליה, אבל רזין סתימין אינון בחולה וחולה הוא בדינה, ומה דתאו חבריה בה, ודאי הכי הוא. כמו כן, קשים הזיווגים לפני הקדוש ברוך הוא כקריאת ים סוף. מה קריאת ים סוף? הרג את אלה בצד הזה, וקיים את אלה בצד ההוא, אף כאן בזיווגים. כתוב מוציא אסירים בקושרות, ושנינו בכי ושירות, ממית את זה ונותן את אשתו לזה, ולפעמים לרשע מזדמנת אישה מעולה, אבל סודות נסתרים הם בכל והכל הוא בדין, ומה שהעירו החברים בזה ודאי ככה. ומה דתארו לפניי ולמה לפניי, לפניי ההוא דקאים לפני, כמה דקודשה בריחו ושימש כמה, ועלדה לא אמרו דקשין זיווגין לקודשה בריחו, וכן קשין מזונותיו של אדם לקודשה בריחו אלא לפני, ולהי קשיין כל הנה, דאגליו ברשותי קיימי, אף על גב דיו עביד ברשותה אחר עביד. ומה שהעירו לפני ולא מלפני, לפני אותו שעומד לפניו של הקדוש ברוך הוא, ושימש לפניו, ועל כך לא אמרו שקשים הזיווגים לקדוש ברוך הוא, וכן קשים מזונותיו של אדם לקדוש ברוך הוא, אלא לפני, ולזה קשים כל אלה, שהרי לא ברשותם הם עומדים, אף על גב שהוא עושה ברשות אחרת הוא עושה. כתיב, ונחרטה הנפש ההיא מלפני. מהי מלפני? אלא דע עלמא דעתה. ההוא דכל חיים קיימין תמן. דבר אחר, דעת צינורה אלאה, נהר דלה פסקין מימו לעלמין, וכול אחד, ודעיו דנטיל כל עידונין דעלמא דעתה, ומינון עידונין אלאין תשתצא. מאתר דעו נועם, השם תמן ודעיו מלפני. כתוב ונחרטה הנפש ההיא מלפני. מה זה מלפני? אלא זה העולם הבא, ההוא שכל החיים עומדים שם. דבר אחר זה צינור עליון, נהר שאין מימיו פוסקים לעולמים, והכל אחד
וזהו שנוטל את כל העידונים של העולם הבא, ומאותם עידונים עליונים תתקלה ממקום ששם אותו נועם השם, וזהו מלפני. והייתם היה אחיה כתיב, ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני. כי ידעו אנשים כי מלפני אדוני הוא בורח, ותנין על מי טעם אזל יונה וברח, וכי מן יכול למברח מקמי קודשה בריחו, אלא אבה אזיל וברח לנפקה מערה קדישה, דעה שכינתה לה שריה לבר מערד ישראל, וגין דלה תשתריה לא היא שכינתה, אבה ברח בערה קדישה. דעה שכינתה היא שריה תמן, כמד עת אמר, אשתך כגפן פוריה, מהרכתי ביתך, גפן פוריה דה שכינתה, מה שכינתה הווה סתימה לגוב בית בבית קודש קודשים, ופח היתתה צניעה, לה נפקה מתרה לביתה לבר, ובגין כך הווה ברח יונה לבר מערה קדישה, והאח הכתיב מלפני, ולה כתיב, והאח הכתיב מלפני, ולה כתיב לפני. אם תאמר, אם כך הרי כתוב, ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני, כי ידעו אנשים כי לפני אדוני הוא בורח. ושנינו, מה הטעם הלך יונה וברח? וכי מי יכול לברוח מלפני הקדוש ברוך הוא, אלא היה הולך ובורח לצאת מארץ הקדושה, שהרי השכינה אינה שורה מחוץ לארץ ישראל, ומשום שלא תשרה עליו השכינה, היה בורח מארץ הקודש, שהרי השכינה שורה שם, כמו שנאמר, אשתך כגפן פוריה בהרכתי ביתך, גפן פוריה זו שכינה. מה שכינה הייתה נסתרת בתוך בית קודשי הקודשים, אף כך אישה צנועה לא יוצאת משער ביתה החוצה, ומשום כך היה בורח יונה מחוץ לארץ הקדושה, וכאן כתוב מלפני ולא כתוב לפני, אלא ודאי אחיו, מלפני דעה רוח נבואה לעתיה מגוש שכינתה, אלא מלפני, אינון תרין דרגין דנביאים, דקה שריין על שכינתה, ומאו אתר דחיל, ומבית תמן בערה קדישה, ועדה מלפני, כי מלפני השם הוא בורח, ולא לפני השם, דעה הווה ידע דנבואה להווה עתה, אלא מלפני. אלא ודאי כך, ומלפני שהרי רוח נבואה לא באה מתוך שכינה, אלא מלפני. אותן שתי דרגות הנביאים ששורים על השכינה, ומאותו מקום פחד להיות שם בארץ הקדושה, ועל זה מלפני, כי מלפני השם הוא בורח, ולא לפני השם, שהרי היה יודע שנבואה לא הייתה באה, אלא מלפני. ובגין כך קשין זיווגין, קשין מזונותיו של אדם לפני הקדוש ברוך הוא, ועל זה דוד מלכה תלם מזונותיו לאלה, בגין דלאלה לה פסיק להלמין, אבל האח הפסיק, דעה לה תליין במזונות, לאלה אינון, ועל דה כתיב, אדוני רואי לא חסר, ונודה שירביצני, לה יפסקון מזונות מני להלמין, בגין דאו נהר דנגיד ונפיק מעדן, לה פסיק להלמין, ובגין דה קדמה שכינתה על דה. ומשום כך קשים זיווגים, קשים מזונותיו של אדם לפני הקדוש ברוך הוא, ולכן דוד המלך תלה מזונותיו למעלה, משום שלמעלה לא פוסק לעולמים, אבל כאן פוסק שהרי לא תלויים בו מזונות, למעלה הם, ועל זה כתוב, השם רואי לא יחסר, לא יפסקו מזונות ממני לעולמים, משום שאותו נהר ששופע ויוצא מעדן לא פוסק לעולמים, משום זה קודמת שכינה על זה. תחת זה בשעתה דאי אתר מקבלה מזונה מלילה, כולו מקדשי במראון, כולו מתעדנין ומתארין וסלקין גדפין, כדעתיה שכינתה בהוד מזונה, בגין דילה הסתכלון בה. בואו ראה, בשעה שאותו מקום מקבל מזונות מלמעלה, כל המקדשים את ריבונם, כולם מתעדנים ומתעוררים ומעלים כנפיים כשבאה השכינה עם אותו מזון, כדי שלא יסתכלו בה. ואינון תלת משריין בסילקו חד, כרען ואמרי קדוש, כרען אלין למשרעתה תניינה, וסלקין גדפין אלין קדמאה, ואלין תניינה ואמרין אלין תניינה קדוש, כרען אלין למשרעתה תליטאה, וסלקין גדפין תלת משריין כחדה, וכולו אמרי קדוש השם צבקות, מלוא כל הארץ כבודו, ועל דה כולו משולבן דה בדה, ואלין העלין לגו אלין, ואלין העלין לגו אלין משולבן דה בדה, כמה דעת אמר משולבות אישה אל אחותה, כן תעשה לכל קרשי המשכן.
באותן 3 מחנות בעלייה אחת קוראים ואומרים קדוש. אלה קוראים למחנה שני ומעלים כנפיים, אלה הראשונים ואלה השניים, ואומרים השניים הללו קדוש. אלה קוראים למחנה שלישי ומעלים כנפיים, 3 המחנות כאחד וכולם אומרים קדוש, השם צבקות מלוכל הארץ כבודו. ועל זה כולם משולבים זה בזה, אלה נכנסים לתוך אלה ואלה נכנסים לתוך אלה, משולבים זה בזה, כמו שנאמר משולבות אישה אל אחותה, כן תעשה לכל קרשי המשכן. כי ראשים קיימי תדיר בקיומי הוא, ולה מתכפפה כגוונה דינון עומדין, דלה מתכפפה דלתלון כפיצי, וקיימי תדיר בלה ישיבה. ועל דה כתיב בקרשים עומדים. הקרשים עומדים תמיד בקיומם ולא מתכופפים, כמו שהם עומדים שלא מתכופפים, שאין להם קרעיים, ועומדים תמיד בלי ישיבה, ועל זה כתוב בקרשים עומדים. מה כתיב? 2 ידות לקרש האחד, ובכי בתרי גבני אינון כלילן, כל חד וחד מיני הוא, ההוא דילה ודחברה, וחברה ובכי בה, ועל דה משולבן דה עמדה. מה כתוב? 2 ידות לקרש האחד, אף כך בשני גוונים הם כלולים, כל אחד ואחד מהם, אותו שלו ושל חברו, וחברו אף כך יש בו, ועל זה משולבים זה עם זה. כי גוונה דה כתיב באורייתא, כי טוב סחרה מסחר כסף, ומחרוץ תבואתה, דה אוליף לדה, ודה אוליף לדה, את עבדו משולבן דה עם דה, דה נטיל דילה ודחברה, ודה נטיל דילה ודחברה, משולבן דה בדה. כדוגמת זה כתוב בתורה, כי טוב סחרה מסחר כסף ומחרוץ תבואתה, זה מלמד לזה וזה מלמד לזה, נעשו משולבים זה עם זה, זה נוטל שלו ושל חברו, וזה נוטל שלו ושל חברו, ומשולבים זה בזה. כתיב בנו דשא ירביצני על מי מנוחות ינעלנין, נאות דשא אלין אינון מקורין אילאין, לכל מזונה וסיפוקה עתיה מיניו, נאות אלין עיקרון נאות יעקב, נאות דשא בגין דאית נאות לבר דעיקרון נאות מדבר. וילדה בנו דשא, ויתמה הכתיב תדשא הארץ דשא, דעה איו לטאטה, אלא דשא מינון נאות עתיה דתיליד ועצמך מיניו. ועלדה בנו דשא ירביצני על מי מנוחות ינעלני, אלין מאין דנייך דקה נגדין מהו אתר דנגיד ונפיק מעדן, ואילון מאין עיקרון מי מנוחות. נפשי ישובב ין חני, נפשי ישובב דעו נפש דוד, ולה באה דוד לתקנה אלא לאו דרגה דילל כדקה יאות, באלין מי מנוחות זמנין צדיקיה לנייך לעלמא דעתה, הכתיב ונכך השם תמיד, ועשית קרסי נחושת 50. רבי אלעזר ורבי אבא הבוית וליליה חד רמש ליליה הלו גוג גינה, דעל ימה דטבריה, הדאחי חמות תרין כוכביה דנטלי, דה מאחה ודה מאחה, ויערעו דה בדה ויתמרו. כתוב בנו דשא ירביצני על מי מנוחות ינהלני, נאות דשא אלה הם המקורות העליונים שכל המזון והאספקה באים מהם. הנאות הללו נקראים נאות. יעקב נאות דשא, משום שיש נאות בחוץ שנקראים נאות מדבר, ועל זה בנו דשא. ואם תאמר הרי כתוב תדשא הארץ דשא, שהרי הוא למטה, אלא דשא מאותן נאות בה, שנולד בצומח מהם, ועל זה בנו דשא ירביצני על מי מנוחות ינעלני, אלו המים של מנוחה, ששופעים מאותו מקום ששופע ויוצא מעדן, ואותם המים נקראים מי מנוחות. נפשי ישובב זוי נפש דוד, ולא רצה דוד לתקן אלא את אותה הדרגה שלו כראוי. במי המנוחות הללו עתידים הצדיקים לנוח לעולם הבא, שכתוב ונכך השם תמיד, ועשית קרסי נחושת 50. רבי אלעזר ורבי אבא היו יושבים לילה אחד, כשירד הלילה נכנסו לתוך גן שעל ים טבריה, ובין כך ראו 2 כוכבים שנוסעים זה מכאן וזה מכאן, ונפגשו זה בזה והסתתרו. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.